ניכנס לגדה, נשחרר אסירים. נתקרב, נקבל לגיטימציה, ואז באמצעות הדרך הזאת נוכל להשמיד יותר מהר את ישראל. נכון. הדבר השיקול השני שלהם... שמה האנלוגיה של זה? שמה האנלוגיה של זה אצל הבן אדם? אצל הבן אדם זה הרגע שהרע, המושג רע אצלו, אומר, לא הצלחנו להשתלט על הבן אדם קומפליטלי. כי? כי יש לו חשיבה גם מעובבת, ויש לו גם חשיבה שהכל טוב. ואנחנו רואים שאנחנו לא יכולים להכחיד אותם, ולכן מה שנעשה, נחבור לחשיבה החיובית שלו, שהיא מעורבת טוב ורע, ובאמצעותה נגרום לו להאמין שאנחנו כביכול עכשיו חזית אחת, שהוא לא יסתכל עליי יותר כרע, ואז אני אוכל... החומות הגנה שלו כביכול יפלו, ואני אוכל לתקוף אותו כרמלה. לתקוף אותו עוד יותר. עוד יותר. אוקיי, עכשיו תתני את השיקול הנוסף של החמאס. עכשיו, בצד שני, יכול להיות שהחמאס אומר, אני, שלום, אתה אמרת לא נעים לי לעשות, ויכול להיות שלא הצלחתי, לא מצאתי את הדרך ביניים לעשות, והדרך היחידה שלי לחבור לגוף שהוא גוף ביניים, גוף שמקובל עליו, על ישראל כבר כגוף שאפשר לעשות איתו תהליכי מסע ומתן, ואז אני אאבד מהשחור שלי, זאת אומרת, אני אאבד מהקיצוניות שלי, ותהיה לי לגיטימציה, ואז ישראל יהיו מוכנים לשבת איתי. ואני, מפני עצמי, אוכל לשבת בגלוי, שעד עכשיו הייתי צריך לשבת באסתר. אוקיי. וגם אם אני אשאר חמאס, יהיה בסתר, אבל בגלוי אני אהיה בשלום. כן. אוקיי, עכשיו מה נמשל? נמשל שרע יכול להגיד, רגע, אני לא מצליח עדיין. לא מצליח עוד פעם להביס את הבן אדם בחלוטין. אנחנו רואים שם מצליח שם. אני יודע. רואה שאין לי טעם בזה. לא, זה עכשיו זה כבר שיקולים. לא, לא, זה בנדמה. לא, זה בהנחה שהוא רוצה לעשות לך שלום. לא בהנחה שהוא אומר, אני לא מצליח, אז בוא נעשה איתו שלום. כן, אתה לא באמת רוצה שלום. אתה אומר, לא הצלחתי, אני רוצה לדפוק אותו, לא, לא. אנחנו רוצה שלום. אנחנו רוצים מתוך אינטרס טהור. אוקיי, הוא בא מאינטרס טהור שהוא רוצה שלום. אומר, אין לי דרך לשכנע את הבן אדם. אתה יודעת למה זה היה חשוב לא להוסיף את מה שעושה? כן. כי אז הוא עדיין יוצא מנקודת הנחה שהוא רוצה לעשות רע. כן, הבנתי. אוקיי. שהוא אינטרסנט, כאילו... שהוא אינטרס של הרע. כן. אני בעד שהוא אינטרסנט. לא, אוקיי, תמשיכי. ואז הוא אומר, על מנת לשכנע את הבן אדם לבוא איתו לידי מסע ומתן, כי כרע מוחלט אני לא יכול לבוא איתו, אני חייב ללכת בדרך ביניים. הדרך ביניים... אני לא יכול לגרום לו להבין שהרע הוא טוב, אז מה נעשה? נלך לחצי טוב, חצי רע, נחבור אליו, ואז אני אוכל לבוא לידי הסכם שלום עם הבן אדם, עם החלק הטוב. שהוא רק טוב. עכשיו אתה תסביר את שני הצדדים ההפוכים. מהצד של החמה, מהצד של הפתח. כן, יש לנו שני היבטים, ואיך את שניהם אנחנו יכולים להלביש על הבן אדם. אוקיי, מהצד של הפתח. אופציה אחת להסתכל היא? אופציה אחת להסתכל היא ש... הפתח מה רוצה? הפתח הוא רוצה הסכם שלום עם היהודים. אוקיי. אבל יש לו התנגדות של החמאס. נכון. והוא חושב שהוא לא מצליח לעשות שלום עם יהודים בגלל החמאס. כן, החמאס הוא מתנגד לי. וגם היהודים לא רואים בי כשותף מלא. הם רוצים את החמאס בהחליטי. נכון. אז אני חובר אליו כדי שנעשה הסכם משותף. שמה האנלוגיה של זה אצל הבן אדם? חשיבה חיובית. שהיא לא טובה ולא רעה, היא באמצע כזה. אוקיי. ובעצם... היא מבינה שהיא לא מצליחה לגרום לאדם להרגיש טוב, כי יש גם את השרק שלילי. אוקיי, ואז את השלילי, בעצם רוצה לפחות את השלילי לחיובי. אז היא אומרת, בוא נאחד את כוחו. אני חובר לשלילי. כן, למטרת. למטרת ש... שיהיה רק חיובי. כן. אופציה נוספת להסת... במצב ההפוך, הפתח בעצם אומר, אני אמס עם ה... לא רוצה להסכים שלנו יהודים. אלה מה לדבר איתה. כן, אני רוצה לחבור על החמאס, לאחד כוחות ולהילחם ביהודים. אוקיי, שמה זה אומר באנלוגיה? הטוב מתייאש. הטוב מתייאש. כמו טוב אני לא הפוך, בשלילי. אבל לדרך השלילי אני אנצח. לא אנצח. לא, אין בעיה, לא, והרע רוצה לנצח. זה חשיבה חיובית, זה לא הלך לי. עכשיו אני... לא, אבל החשיבה... אני לא אלך עם השלילי, אני אלך עם השלילי. מי אומר את זה? החשיבה, החלק הרע שבטוב אומר את זה. מי ינצח? מי רוצה לנצח? באופציה הרביעית, מה שקורה זה שהפתח אומר, אני רוצה להשמיד את מדינת ישראל, לכן אני מתחבר לחמאס. זאת אומרת שהחשיבה החיובית אומרת, נמאס לי שהבן אדם שמח, התייאשתי כבר מזה, זה לא עובד. החשיבה החיובית הזאת לא עובדת.
אז בוא נגיד את האמת שחשיבה חיובית זה רע, ובזה נגמר הדיון, ויהיה רק רע. לא מצליח לעשות שלום איתו, כל מיני, לא שלום, טוב, יאללה, אז הכל רע וזהו. אבל החשיבה החיובית צודקת, אם אפשר להניש אותה, אם באלף, מכיוון שהרי הבן אדם שמסתכל עליה, או הטוב שמסתכל עליה, לא מקבל אותה כמו שהיא. הוא אומר, אני מקבל אותך כחצי טוב. אבל זאת האמת. אבל הוא מתעלם מזה שהיא חצי רע, אז הוא לא מקבל אותה במלואה. גם נכון, כמו שמדינת ישראל לא מקבלת את הפתח, כי אומרת, יש גם חמאס, אתה לא מייצג את כולם, גם בתוך החיים יש טרוריסטים, שלשום ירית במתנחל. כאילו בעצם... כל זה אותו דבר. מה אתה אומר? תגיד אתה. לא, מה שבאת משתום, בעצם החשיבה... כל מה שאני בא להראות שכל נקודות המבט האפשריות על כל תהליך גשמי, אם אתה מתעמק, אתה רואה שהן רלוונטיות אליך. ואז החיים שלך הופכים להיות מעניינים בעקפון. אז לפחות זה עבר לי משהו לגביי. ודבר נוסף שאני אגיד לכם, הסיבה היחידה מצד האמת שזה מעניין את השדרנים בטלוויזיה לדבר על מה שהם מדברים, זה בגלל שבאת התמותה שלהם מבינים שזה מדבר על הנושאים האלה. כי בתכלס, מה זה באמת משנה חמאס פתח? הרי בסוף אתה מת, מה אכפת לך חמאס פתח? אין בעיה, אלא, תרגו אותי, בוא נקבר בקבר קודם, זה לא משנה כל כך. אלא מה? שזה נוגע לאושר שלך. איך זה נוגע לאושר שלך? כי בתת מודע, תת מודע, לוקח את התהליכים האלה הגשמיים, מפרש אותם על האושר, אומר, רגע, יש לי סיכוי להגיע לאחדות, או אין לי סיכוי להגיע לאחדות? ואת השאלה הזאת הוא מנתח באמצעות השאלה על החמאס, על הפתח, על כל הסיפורים. אבל בעצם שיש פה מסרים שהם תת מודעים ביני ובינו? כל המציאות החיצונית בעצם, לא רק תהליך הזה, כל המציאות החיצונית, השתקפות של תהליכים פנימיים. כל היבט והיבט של כל דבר ודבר בעולם. אבל בשלב הזה יש הרגשה כאילו, התהליך מתחיל להיות יותר רע. ההרגשה היא... של מי? גם פה, נכון, גם פה. איכשהו זה מיד מצווה כרע שלם, כי הוא יותר חשדני, כי הוא רגיל לתהליכים ופתאום משנים לו. מההתחלה, מה את אומרת? אני אומרת, יש פה תהליך, ואנחנו אומרים... בטלוויזיה? בחיצוני. אוקיי, תהליך, כן. יש פה תהליך שבסופו של דבר יש תזוזה. והתזוזה היא שמשהו משתנה מתוך הרע, כי כביכול הוא לא הצליח לשנות משהו אצל הטוב. נניח, לקחו טוב ורע, חיברו אותם. ובנקודת זמן הזאת, שהוא עושה את השיקולים שלו, אם לחבור לחשיבה חיובית או לא לחבור, ההרגשה של הטוב או של הבן אדם היא שהכל נעשה רע פתאום. אבל זה לא נכון. כן? זה שחלקים במדינת ישראל בטוחים שהכל הולך להיות יותר גרוע, זה לא משקף את כולם. יש הרבה אנשים שחושבים שעכשיו זה הזדמנות טובה לעשות שלום. הם עושים תהליך מחשבתי וחושבים, ואני אומרת, בהרגשה... שלך. בהרגשה שני. שלך. והשנייה הזאת היא הראשונית. הכל פתאום נטבע יותר בשחור. כי כאילו הכל נהיה יותר ריכוז של שחור. בואו נעצור פה, בואו נעצור פה שנייה, אוקיי? זה מסריה וסובייקטיבית שלך. בואו נעצור פה. ראש הממשלה ישר אמר, גרוע מאוד. שמעון פרס אמר, גרוע, לא, למרות ששמעון פרס אמר משהו מעניין, אמר, תתאחדו כדי לעשות שלום, אל תתאחדו כדי לעשות מלחמה, אוקיי? זה שהוא אמר, ראש הממשלה גרוע מאוד, זה לא מה שהוא חושב שזה גרוע מאוד. חכה, שנייה. עכשיו, שימו לב ששמעון פרס אמר, תתאחדו למען שלום. הוא כן נתן את שני היבטים. ראש הממשלה לא שמעתי אותו בדיוק, אבל לא שמעתי שהוא אמר שזה אולי יהיה טוב. עכשיו תסתכלו. מה האינטרס? גם זה מייצג שני כוחות. שמעון פרס נגיד, בוא נגיד, הוא הניטרלי, אומר, אני בעד שתתאחדו, אבל תתאחדו למען לעשות שלום. לעומת זאת ראש הממשלה אומר, עזוב, זה עכשיו דפק לנו את כל התוכניות. בהנחה שהוא אמר את זה, לא שמעתי שהוא אמר, לא שמעתי אותו אמר. אבל בהנחה שהדעה שאומרת, שעכשיו זה ידפוק לנו את כל השלום, אנחנו כל כך רצינו קודם לעשות שלום עם הפתח. אנחנו כל כך רצינו, כל כך חיכינו. ועכשיו תראה, הם דופקים לנו את התוכניות. עכשיו, אז מה עומד מאחורה? מה עם שני הכוחות האלה בתוך הבן אדם? האגו, שלא רוצה את האחדות. רגע, אז בואי נגיד, מי זה הכוח שאומר אולי יצא מזה טוב ואולי רע, ומי זה הכוח שאומר בטוח יצא מזה רע? האגו זה בטח ראש הממשלה שאומר שלא יצא מזה טוב. הוא לא רוצה את הערוץ, את הנפרדות. הוא רוצה, את אומרת, נכון. למה לדוגמה? כי אם יהיה שלום, מי לא יהיה ראש הממשלה? הוא. אבל למה הוא ראש הממשלה? כי יש מלחמה, אז למה בחרו בו כדי שהוא יוכל לעשות שלום או מלחמה? אבל אם יש שלום, אז לא צריך אותו יותר. נכון?
אז הוא אומר, לא, אין מצב, אני כל כך... אתה תמיד מקביל משהו עם שאלה, אבל בסדר. למה לא? למה אבל האינטרס האישי, אתה רק לאינטרס האישי? לא, אני לא מבין שאם הוא צריך לעשות הסכם שלום, הוא צריך לוותר לשטחים, ואת זה הוא לא רוצה. אני אומר משהו אחר, תקשיב, אם ראש הממשלה, תקשיב משהו פשוט, זה לא דווקא בקטע של כיסא, זה גם בקטע אידיאולוגי יכול להיות, הוא לא רוצה לוותר על שטחים. הוא לא בא בשביל מלחמה, יכול להיות שגם בחרו אותו כי הוא יעשה שלום. יכול להיות שבכלל חושב שזה טוב, זה הקטע. אם יש שלום, לא יהיה לו זכות קיום. החמולה שנמצאת בראש מדינת ישראל היום, נמצאת שם רק בגלל שיש מלחמה. למה הסיבה שראש מפלגת העבודה הוא במקרה רמטכ"ל, וזה במקרה סגן רמטכ"ל, וזה במקרה אחרי רמטכ"ל, וזה למה? כי זה הכל, כי כל העניין פה זה עניין מדיני. אבל אם היה פה שלום בסביבה, לא היה, לא היו שמים אותם, לא מבינים בכלום, הוא שמים אנשים מקצועיים בתחומם. מה הסיבה שהם שם? בגלל שיש את המצב המדיני. בבחירות, מה רץ, איזה מצע רץ, המצב המדיני. הביטחוני. אבל אם לא היה ביטחוני מדיני, רק חברתי, אז בכלל הייתה נראית מדינה אחרת. זאת אומרת שהאינטרס שלהם זה לשמר את המאומה. או לגנרלים מדינה. כן, זה משלט הגנרלים. הוא נגד שינוי. הוא בעד. זאת אומרת, ראש הממשלה לא פועל היום לשלום כי... עכשיו, איך אנחנו יודעים שראש הממשלה לא פועל לשלום? איך אנחנו יודעים? איך אני... זה נכון. לא, זה לא נכון. אין מאמצים מספיקים. לא, אולי יש ולא מצליח. אני אסביר לך. תראו, צא ולמד. עכשיו, זה גם אומר לגבי הבן אדם עצמו, איך אתה יודע אם הבן אדם באמת רוצה להצליח, או שהוא רק מנסה להחס בדעה שלו, והוא כאילו מנסה. שזה בעצם אותו, זה איך, איך אתה יודע. שמעון פרס לדוגמה, הוא לא ישר אמר זה רע. הוא אומר, תקשיב, אני לא נגד שתעשה שלום, איחוד כוחות, אבל תעשה איחוד כוחות למען השלום ולא למען המלחמה. הוא שיר את כל האופציות פתוחות. ראש הממשלה לא דיבר כמי שמאוד משתוקק לעשות שלום ואמר, תראו, יש פה הזדמנות מאוד גדולה, אבל יש פה גם סיכון מאוד גדול ואנחנו צריכים לחשוב על זה. הוא לא אמר את שני הצדדים. הוא אמר, תקשיב, זה הולך לדפוק אותנו. כן, הוא לא השאיר את הפתח לשני. יכול להיות פה גם עניין של פוקר. מזכיר לי פה משפט שומר, בגרסיה שונה. משחקים עושה מי שלא רוצה לסיים את המשחק, נכון? פוקר עושה מי שרוצה לנצח, נכון? אבל אתה רוצה לנצח או רוצה לעשות שלום? לא, אבל אתה הרבה פעמים אומרים דברים ואתה יודע בשביל... הבנת, אתה אומר זה בקומבינו, הוא רוצה לדאוג לאינטרסים שלו. לדאוג לאינטרסים שלו זה עדיין זווית של מלחמה. אתה אומר שזה רע, וכאילו שהוא יחשבו שזה רע, ואז כאילו זה יגרום לאנשים אולי את המודל. יש אינטרסים שלום. הוא שיקט את דעתו. אבל הרי הוא מפסיק. הוא ישר אמר, הוא ישר... רגע, כל אחד בתור. בסיסית הראשון שלו, הוא אמר, זה הולך לדפוק אותנו. זה כמו שאתה הולך לדפוק אותנו פה ראשון, הוא מצא לי תירוץ טוב. אתה בא ואומר, אתה נכנס למסע ומתן, אתה קודם כל אומר כאילו... אני לא מסכים איתך, תקשיב. בן אדם שהיה רוצה שלום, או שהוא לא מסרב לשלום, היה מדבר אחרת. היה מציג לפחות את הצד השני של המטבע. שמעון פרס הציג שני צדדים. הוא לא שמעתי לצד השני.